גלגל בחברה. האדם נברא לחיות חיי חברה, וכל יחיד ויחיד בחברה הוא כמו גלגל אחד המלוכד עם גלגלים מספר המותנים במכונה האחת. הגלגל היחיד אין לו חירות של תנועה בערך יחידתו לפי עצמו, אלא נמשך עם תנועת כלל הגלגלים בכיוון ידוע, להכשיר את המכונה לתפקידה הכללי. ואם יערה איזה קלקול בגלגל, אין הקלקול נערך ונבחן כלפי יחידותו של הגלגל עצמו, אלא שנערך לפי תפקידו ושירותו כלפי כללות המכונה.